אני רוצה לספר לכם על המכשיר הקטן והמגניב הזה שבדיוק מצאתי. קוראים לו מובייל פוטוסטיק. גיליתי אותו אחרי שהייתי בטיול מחנאות עם המשפחה שלי בסוף השבוע שעבר. טיילנו ברגל ושטנו בקנו, צילמנו מלא סרטונים ותמונות. באותו הלילה התאספנו סביב המדורה והכנו מרשמלו צלוי, ואז נגמר לי הזיכרון בטלפון. אז כשהגעתי הביתה, התחלתי לחפש פתרונות לפנות שטח אחסון בטלפון ולגבות תמונות וסרטונים, ומצאתי את מובייל פוטוסטיק. אני אראה לכם איך הוא עובד. בקצה אחד יש חיבור USB. הוא התחבר לכל מחשב, Windows או Mac, זה לא משנה. כל עוד יש לו שקע USB פנוי. הקצה השני מתחבר לטלפון. זה לא יכול להיות יותר פשוט. אמנם יש למכשיר הזה חיבור מיקרו USB, אבל יש גם מכשיר מותאם לאייפון. בסך הכל צריך לחבר אותו לטלפון. זה מכשיר הסמסונג גלקסי שלי. מפעילים את האפליקציה החינמית. הורדתי אותה בחינם מחנות האפליקציות של גוגל, גוגל פליי. אפשר להשיג אותה גם בחנות האפליקציות של אפל, האפ סטור. עכשיו אני אגיד לה לגבות את כל התמונות, וזהו זה, היא עושה את כל העבודה בשבילי. היא מוצאת את כל התמונות והסרטונים ומגבה אותם למכשיר המובייל פוטוסטיק. זה באמת לא יכול להיות פשוט יותר. זה פתרון נהדר כדי לפנות מקום מחסון במכשיר האנדרואיד או האייפון שלך, שלעולם לא מאכזב. לאחר הגיבוי, אפשר להשאיר את הקבצים על המובייל פוטוסטיק או להעביר אותם למחשב שלך. וזהו, זה הכל. זה הפתרון לפינוי מקום מחסון, לגיבוי תמונות ולהנגשה של התמונות והסרטונים שלכם כדי שתוכלו לשתף, להדפיס ולהפתח אותם.